השבוע יש לנו שבת מתחילים ספר דברים. פרשת דברים, מתחילים ספר דברים, ספר משנה תורה. כל ארבעה ספרים, כותב הגר"א, אמר אותם משה רבנו מפי הגבורה. השכינה הייתה מדברת מגרונו של משה. ספר דברים זה משה, הוא בעצמו אמר אותם, שרתה עליו השכינה והוא אמר. זה משנה תורה, חוזר על כל התורה, מוכיח בהם את עם ישראל. גם השבת, שבת חזון. חזון ישעיה בן אמוץ. בדיוק חלבו תשעה באב. אבל השבת נוהג, עושים גם סעודה שלישית, סעודה מפסקת, כסעודת שלמה בשעתו. יום ראשון, יהיה יום, בעזרת השם רוצים תשועה באב. תשעה באב נדחה. אבל אנחנו רוצים שיהיה ישועות. כולנו רוצים. בכל זאת, שעה 3:30, יש פה שיעור, כמו כל שנה יש לנו שיעור ביום תשעה באב. אנחנו עושים מדרש רבה, עושים זוהר, ועושים הלכה, עד שעת המנחה. אבל השיעור שלנו של פרשת ויתחנן, אם תוכלו, נעשה את זה בעזרת השם ביום שני. אותו דבר כמו היום, במקום יום ראשון, נעשה יום שני, שיהיה נחת לכולם. אז הנה, עכשיו אנחנו נמצאים בימי בין המצרים. התחלנו ברוך השם חודש אב. כבר אמרנו, אבן מעשו הבונים, אבל הייתה לראש פינה. אבן, אומר רבי נשחי, אותיות נכנס אב. מעשו הבונים, תלמידי חכמים לא אוהבים אותו, למה? אדם בצער, קשה לו ללמוד. אבל הייתה עוד לעתיד, חודש אב, יהיה אב לכל החודשים. והיום יש לנו בר אמת חדש. אב זה ראשי תיבות, אלול בא. הנה אלול בפתח, אלול מגיע, יום מחילה וסליחה. חודש אלול, סוף השנה, עושים תשובה על כל השנה כולה. יש לו כוח מיוחד, אני לדודי ודודי, זוכים לעשות תשובה. מעכשיו מתריעים, הנה אלול מגיע. שאדם יעשה חושבים, מה קורה? דבר ראשון, עכשיו אנחנו בכף א', כמו שדיברנו, כף א' ימים של בין המצרים, שבהם מתחילים בדיוק דבר פלא פלאות. בכף א' יום הללו, בדיוק חל פרשת דברים. מסיימים ספר במדבר, מתחילים ספר דברים. מה העניין? כף א' ימים הללו, זה כנגד שם אקיה. שם אקיה, אתם יודעים, בהם עם ישראל, בימים הללו, 21 יום, עם ישראל מתאבל על החורבן, על גלות ישראל. איזה סבל סבלו אבותינו, איזה סבל סבלו הצדיקים. ממש צרה גדולה. באו גויים בנחלתך, טמאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים ליעים. נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך לחיתו ארץ. ימים קשים. הם 21 יום כנגד שם אקיה. שם אקיה זה בבינה. הבינה זה עולם התשובה. שם נמצא כיסא הכבוד. זה עולם הבריאה. כתוב גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. נעשה תשובה, יבנה את המקדש. אומר המשנה ברורה, כל אלו הימים, כל ישראל מתענים בהם פני הצרות שירו בהם, כדי לעורר הלבבות, לפקח על דרכי התשובה, זיכרון למעשה אבותינו, שאז התוודו את עוונם אשר עשו. יותר חזק, כותב המהרש"א,
במסכת בכורות דף ח' כותב המהרש"א, הימים הללו מסוגלים לקבלת התשובה חזק וחזק שאין כמותם, כי האדם מתאבד בהם על חומת בית מקדשנו ותפארתנו. מה העניין? אומר 21 יום זה כנגד, זה כנגד 21 הימים שיש מראש השנה ועד הושענא רבה. 21 יום יש מראש השנה עד הושענא רבה, שהם ימים של תשובה, כמו שהקדוש ברוך הוא שם מוכר לסלח לעוונותינו. כנגד זה הימים הללו הקדוש ברוך הוא 21 ימים, אדם שמתאבל על החורבן, ולא רק מתאבל, חוזר בתשובה, שתשובה, מעשים טובים, הולך בדרכי השם, כשברוך הוא מוחל, מסולח לעוונותינו. ככה זה חזק, הימים הללו. לכן, מלבד שאנחנו כבר בוכים ובצמים ומתוודים, צריך גם כן לעשות תשובה שלמה. לא, אם לא כן, מה שווה אדם בוכה, מצטער על החורבן? המטרה שיבנה בית המקדש, המטרה שאנחנו נעשה תשובה. אם לא כן, מה עשינו? שמעתם, היה חתונה, סיפרו, זוג התחתנו, ההורים שלהם מיליונרים, עשו להם, איזה חתונה, אין כמו זה, מולמון, מאכלים מיוחדים, ותזמורות מיוחדות, מה לא הביאו שם? חושי סבזית, הכל היה בעולם. מה שרוצים היה. איזה שמחה, כל מי שבא שם קופץ, אוכל, שמח. היה שמחה גדולה. אחרי כל החתונה, שעה 3 בלילה, מגיעים החתן והכלה לבית. הכלה אומרת לחתן, איפה הטבעת שלי? אומר, אני יודע איפה. אומר, אתה יודע מה אני רואה? בכלל לא היה חופה וקידושין. נכנסנו ישר, רקדו איתנו. כולם שכחו מלעשות את החופה. אני בכלל עדיין לא אשתך. עדיין לא היה חופה, לא היה קידושין. כל המטרה זה החופה והקידושין. איפה? לא היה. התקשר לרב, אומר, תשמע, אומר, אני חשבתי שעשיתי ממרב אחר. איזה? היה הכל. גם זה אותו דבר. בוכים, מתוודים, עושים. ופינו העיקר, איפה התשובה? העיקר החתונה זה התשובה, איפה התשובה? איפה בוכים, יושבים על הרצפה, עושים מבקים, אבל איפה התשובה? עוקמה שכינתא מעפרא. זה המטרה. המטרה שצריך עכשיו. עכשיו זה כ"א יום, שימו לב, כ"א יום, 21 יום, כמה עולה גימטריה? יקו, שם יקו משם הוויה, יוד כ, ו, יוד 10, ה-5, ו, 6, 21, זה הימים הללו. מה זה מרמז? אתם יודעים, ספר דברים, זה משנה תורה, זה כנגד השכינה, כנגד המלכות. 4 ספרים שבתורה, הם ככה הולכים בסדר שם הוויה. ספר בראשית, דרך ארץ קדמה לתורה, נקרא ספר דרך ארץ, מוסר גדול, לפני שאדם מתחיל את התורה, איך התנהגו אבותינו והכל, זה חוץ היוד של שם הוויה. זה גבוה גבוה בכתר. ספר שמות, קבלת התורה על הר סיני, עם ישראל עברו את ים סוף, קיבלו את התורה. זה אות ה' של שם הוויה, זה בחוכמה. סליחה, אות יוד של שם הוויה. היה הקוץ היוד. ספר שמות זה יוד, זה חוכמה. שם קיבלנו עיקר התורה. ספר ויקרא זה אות ה' של שם הוויה.
כל הקורבנות. ספר במדבר, שעכשיו השבת סיימנו, זה כנגד אות וב, זה שם הבעיה. זה אותיות יקו. בדיוק מה עושים? מחברים אותו עם ספר דברים, שם ה, נהיה שם הוויה. אלו, מה נהיה? אמר הוא הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אייכה, אייה, איפה ההה? אני שמתי אותך בגן עדן, לעובדה ולשומרה, לעבוד את ההה השכינה ולשמור עליה. לעובדה, ברמח מצוות עשה. נשומרה, בשעשה מצוות לא תעשה. זה את השכינה הקדושה. היהה, כמו כשכתוב ציון לנידה היתה. נידה נדהה. אותהה ברחה. נתקה. צריך להחזיר אותה. עכשיו, הספרים האלה, ארבעה ספרים, בדיוק מחברים אותם. מתי? ב-11 יום האלה. זה כנגד שם יקו, חברים אותם לשם ה. והנה, איזה פלא פלאות, שלא יהיו נפרדות, שהה תשוב למקומה. אותו דבר, אמר לו המגיד למרן הבית יוסף, ספר דברים בחינת המלכות. למה זה חוזר? תמיד המלכות כוללת את כל מה שהיה לפני כן. זה חוזר על כל ארבעה ספרים. ספר החמישי חוזר על כל ארבעה ספרים. עכשיו זה העניין הגדול הזה, שאנחנו חוזרים על כל התורה הקדושה. זהו, ארבעה ספרים, זה כנגד, כמו שאמרנו, ארבע בתים שבתפילין שבראש. יש שם ארבע פרשיות בארבע בתים. זה כנגד ארבע בתים האלה. אבל התפילין של יד חוזר על כל הפרשיות בבית אחד. כל התורה כולה, הכולה זה כנגד תפילין של יד, ספר דברים. כל ארבעה ספרים, ארבעה בתים. אבל זה שמים אותה, סימני, כך אותם על ליבך. כך אותם על זה רואיך. זה שמים את השכינה כנגד הלב. לא, כמו השכינתה מעפרה. כמו שיש לנו בלולב. ארבעה מינים שבלולב. לולב, הדס והערבה זה כנגד יקו. האתרוג? זה האחרונה, צריך לחבר אותה ביחד. שזה אמר לו, אייקה, תראה איך נהיית. אז זהו, זה עכשיו, כמו שכותב, הרב מגלה עמוקות. הרב מגלה עמוקות, אומר, החודשים, 12 חודשים, כנגד שם עדנות במלואו. זה הולך מניסן. ניסן, שם עדנות במילואו, תעשה מילוי, עדנות. א', ד', נ', י'. א', תמלא אותה. איך ממלאים א', איך כותבים א', א', ל', פ'. אחר כך, ד', ד', ל', ת', נכון? נ', נ', ו', נ'. אחר כך, ה', י', י', ו', ד'. הנה נהיה לנו 12 חודשים. מתחיל מניסן, יוצא ניסן, אייר סיוון, א', נכון? אחר כך, תמוז אב אלול, ד', ד', יוצא שתמוז ואב אותיות דל. השכינה נקראת דלה וענייה, אומר הרב. מגלה עמוקו, זה השכינה הקדושה, שהיא נקראת דלה וענייה. ואותה אנחנו צריכים בעזרת השם עוזר דלים. אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימלאתהו השם. זה הכל. עכשיו, זה דבר פלא פלאות, איך מן השמיים, כמו שכותבים הרבנים, איך מסייעים לעם ישראל. חודש אב, עכשיו אנחנו פה, התשעה ימים הראשונים שלנו, אתם יודעים, קודם כל, חודש אב מזלו אריה. מאיפה בעיקר ההתבטאות שלו? בתשעה ימים הראשונים. תשעה ימים הראשונים, כל יום יש 24 שעות. תעשה 24 שעות כפול 9, יצא כמניין אריה שעות. 216 שעות.
כמניין ראיו, כמניין גבורה, שואג לטרוף חס ושלום. הרי יש האג מי לא יירא. עכשיו זה הזמן, צריך לעשות תשובה. חמור רבותינו אחרי ארי ולא אחרי אישה. חודש אלול, מה זה לא בתולה. איפה צריך לעשות תשובה אחרי ארי? לא אחרי אישה, אבל מה זה אומר? זה השכינה בזוהר הקדוש מדמה אותה לאריה שנמצא אחרי סורג ובריח. שואג, רוצה לצאת, אי אפשר, סגרו אותו. ככה אומר הזוהר, השכינה כל לילה זועקת לצאת מהגלות, מהמאסר. בשפורת יוסף, היה לנו זקן רבני ארם צובה, קראו לו רבי אברהם רפול. כל שבוע הוא נכנס, כל השבוע הוא בא ישיבה, כל יום נכנס לכיתה אחרת. איזה מוסר נותן לנו? היה לשמוע אותו מוסר שאין כמותו. חסידה קדישה ופרישה. היה זקן. נותן לנו מוסר. יום אחד הנכדים שלו פתחו גן החיות, לקחו אותו לגן החיות. באמצע, מראים לו את האריה, התחיל לפקור אותי, איזה בחיות. סבא, מה קרה? לא יכול להפסיק. מה קרה? בסוף אומר להם, אני רואה פה דברי הזוהר. איך השכינה בצער. כל יום שואגת, אוי לבנים שבגללם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתי מבין אומות העולם. השכינה מייללת. אחרי סורג ובריח, זה השכינה. אנחנו לא מרגישים חזק בצער השכינה. אם עם ישראל יודע צער השכינה, כמו שאומר, השכינה דיברה מגרונו של מרן הבית יוסף בליל שבועות, היא אומרת, אשריכם שאתם מקימים אותי מעפר, אשריכם שהתאספתם הלילה הזאת ללמוד. אם הייתם יודעים אחת מני אלף מהצער שאני נמצאת בו, אף פעם לא הייתם יכולים לישון, לא הייתם יכולים לאכול. ככה השכינה דיברה מגרונו של מרן, ככה כותב רבי שלמה אל קבץ, איך הוא היה שם ואיך הוא ראה את כל הדיבורים האלה, איך השכינה דיברה מגרונו של מרן. תארו לכם משל, אדם לא עלינו ולא עליכם, אמרו לו, נפטר לו בנו יחידו. בא אחד, אמר לו, תשמע, אני אתן לך לאכול חורשי סבזי, זה מעניין אותו? מעניין אותו אוכל, שטויות ועבדים. בנו יחידו הלך, מעניין אותו? כל דבר שבעולם לא יעניין אותו. זה, אם היינו מרגישים צער השכינה, לא הייתה מעניין. כסף, זהב, הכל שטויות ואבנים, מה אדם מגיע לו ומכוון? כתוב קודו שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו, השם הצילנו. מה יהיה איתנו? כאילו עכשיו, תספים האויבים? אוי ואבוי, מה נעשה? והם מחריבים לנו בית המקדש. זה קשה, זה לא פשוט. רבותינו אמרו, היה אבא אחד, הלך עם בנו, טעו בדרך. נכנסו לאיזה יער, לא יודעים איך לצאת. יום, יומיים, שבוע, אין אוכל. התחילו לאכול עשבים, התחילו לאכול עלים של עץ. מה יעשה? קוצים. הבן, אוי, כל יום יקי, משלשן, זועק לאבא שלו, כואב לו הבטן. שבוע, שבועיים, מסכנים עד שיצאו משם, אבל הבן בוכה. ביום אחד, אומר לאבא שלו, אבא בוא נעשה מסיבה היום. איזה מסיבה? אומר, אני כבר לא מקיא ולא, אוי בואי, בואי. כל עוד שהיית מקיא ובוכה, עדיין זה טוב, מרגישים שאתה בן אדם. עכשיו נהפכת להיות המעיים, נהפכו להיות כמו חיות השדה. לכן אני. כמו של בהמה, מה יהיה? זה העניין. אם אדם לא מרגיש בצער, חס ושלום, שלא יהפך להיות כמו בהמה. לכן, חזק, חזק ונתחזק.
צריך עכשיו הזמן שאדם לא יישב בטל, לדאוג כל אחד על צער השכינה בכל הכוחות שלנו, בכל הכוחות. הסמך מהם נלחם חזק בכל מה שהוא יכול. אתם יודעים, בית המקדש, אומר רבנו עובדיה פרטנורה, וירא ויאמר מנורה המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. מה זה וירא? אומרים רבותינו, כשיעקב אבינו עבר את המקום הזה, אפשר, עברתי ממקום שהתפללו באבותיי ולא התפללתי? כאשר היה בבית אל, קפצה לו הדרך. אפ! לבית המקדש, ואז הוא הגיע למקום המקדש, הגיע לשם. שם הוא בא, בהתחלה, חשב יעקב אבינו, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? מה זה כל כך פחד? אומר רבנו עובדיה ברטנורא, הוא חשב, עדיין, כמה שעדיין לא נבנה בית המקדש, נכון זה מקום המקדש, אין קדושה במקום, אין השראת השכינה במקום, אין כהנים, אין נביאים, אין קורבנות, השכינה לא שם, אבל לא, הוא רואה, השכינה נמצאת מיום שנברא העולם במקום הזה, בבית המקדש, מיום שנברא העולם, השכינה שם, כמו שכתוב בתהילים, ויהי בשלם סוכו, ומעונתו בציון, שלם זה ירושלים. איך כתוב, מלכי צדק, מלך שלם, מלך ירושלם. אז כבר עוד קודם שנברא העולם, היה לו סוכה, והיא בשלם סוכו. איפה זה? בירושלים הייתה סוכתו, מעונתו בציון. איפה? בקודש הקודשים. מה הוא מתפלל? כשהוא כל יום מתפלל, יהי רצון שיכבשו רחמי את כעסיי ויגולו רחמי מידותיי. שם התגלנו של יעקב אבינו, פני פלאות. אתם יודעים, מסופר, יש פסוק, ויאמר, משה רבינו שלח למלך אדום, שיניח לו לעבור בארצו. לא נתן אדום את ישראל עבור בגבולו. ויאמר אדום, לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך. אתם יודעים, כשרבנו ארי היום, השבוע זה פטירת רבנו ארי בעזרת השם. יום שלישי. בעזרת השם שלא ישכח, נלך לשם, שם ייתן חיים טובים, ניסע כמו כל שנה. שהיינו עושים גם עם חמיצה כדורי, עליו השלום. אז נלך, קודם כל אנחנו נפגשים בבית הכנסת אבוהב, עושים לימוד. 11 וחצי, בין 11 וחצי ל-12. צריך להיות בבית הכנסת אבוהב, בעיר העתיקה. נשב שם, נעשה אחר כך נלמד רבנו הארי, אחר כך נעשה תיקון חצות, כלומר, לבכות על חורבן בית המקדש, אחר כך נתפלל מנחה, נרד לקבר, והולכים לאיזו סעודה לכבוד רב הארי, וחוזרים, זה הכל. אני מוציא מפה שתי אוטובוסים, מי שירצה. העיקר, רבנו הארי, כשהוא עלה ממצרים, כך מספר רבי רפאל, בעל ספר צח ואדום. היה תלמיד של השבט מוסר. זה אומר שנודע לו, וגם מביאים את זה הרבה אדמור מקומרנה, הרבה הרבה אדמורים. שרבנו הארי רצה לעבור. יצא ממצרים, אמרו לו מן השמיים, תלך לארץ ישראל. אז עבר דרך ירושלים. ברח. למה? הוא היה רואה הכל. הוא רואה רגל אחד של הסמכמם, עומד על מקום הטומאה, או ככה הוא כותב, מקום הטומאה, והשקט של, של הנוצרים, של הישמעאלים, רגל אחד, רגל אחד בקודש הקודשים. מזהיר את רבנו הארי שלא יתקרב לכאן. אם רבנו הארי ייכנס, יבטל אותו מן העולם, כמו משה רבנו היה נכנס, מבטל את הסמכמם. זה שאמרנו, ויאמר אדום לא תעבור בי. אומר, אם יעבור משה רבנו לארץ ישראל, יבטל הסמכמם, ויהיה צרה גדולה מאוד.
לכן עדיין לא הגיע הזמן, אומר לא תעבור בי, לכן בן אל, איך רבנו ארי הוא לא בא? היה צריך לבוא לירושלים, הלך לצפת, שם אין, שם באותו זמן לא היה עבודה זרה שום דבר. אחר כך בא מסגדים, באו, אבל כשהיה רבנו ארי לא היה כלום, היה הכל נקי. אמר אני אלך לצפת שיושב תחת כיסא הכבוד, ושם אמרו לו מן השמיים לשבת. אבל העניין הגדול שבא יעקב אבינו הגיע למקום הקדוש הזה, אבן השתייה, אבן השתייה, אומר הזוהר, דיברה עם יעקב אבינו, דיברה איתו, אומרת לו אני מחכה לך, מחכה לך פה השראת השכינה מיום שדברה העולם, דיברה איתו האבן. אומרת לו מה ישתך איתי? אומר ממנו יושתת העולם, ממך יושתת יב שבטים. אתה עכשיו הולך להביא יב שבטים עם הקדושה הגדולה שלך, שזכית לשבת ולדמות תורה, לקדש את עצמך, ופת שנה לא ראית קרי, קדושה שאין כמותה יש בך. ואתה, איך הוא אומר על ראובן, בכורי אתה, כוחי וראשית עוני. אתה תביא את כל, שמה, איפה זה היה? במקום המקדש. שמה, האבן הצריך שם מרעשותיו. איך אומר בשיר השירים, צווארך כמגדל השן, כמו שבגוף האדם הצוואר מחבר בין הראש לגוף, בלעדיו אין חיות לאדם, אותו דבר בין בית המקדש מחבר בין ישראל לאביהם שבשמיים, זה מקור החיים, מקור השפע. מקום המקדש זה הטבור של כל העולם, הוא מקודש מאז בריאת העולם. זה אבן השתייה שממנה הושתת העולם. גם אדם הראשון, משם כשהוא לקח עפרו, ברא אותו. ואז בעפר הזה והיא פח נשמת חיים. פלא פלאות. הקורבנות, כבר מזמן בריאת האדם הראשון. אדם הראשון הקריב שם הקורבן. במקום הזה, בבית על המזבח שם, באבן השתייה. אותו מזבח הקריבו גם קין והבל קורבן להשם. אותו מזבח שהצנוח מהטבע הקריב קורבן להשם. אברהם אבינו נימול במקום הזה והקריב קורבנות לפני הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, איפה נימול? שמה, במקום המקדש. שמה עקד את יצחק. שמה יצחק הקריב קורבן. את העין, אברהם אבינו הקריב. שם יצחק התפלל תפילת המנחה, תיקן תפילת המנחה. שם במקום הזה, יעקב אבינו חולה, מקום מקודש. אז זה בנו בית המקדש השכינה שם. זה המקום שמקשר בינינו לבין אבינו שבשמיים. בין הפלאות. לכן אני רוצה את הזוהר, היום הבינו את הזוהר על זה. יש הרבה היום מה נדבר, אבל אני מקווה שנספיק. תסירו קודם כל מה היה פה. רבי זרען כמרבי לעזר בן ערך אשכחי ידיו היתים אינו נבעין מיה. מצא אותו, יושב, בעיניים שלו, וואה, מורידים דמעות כמים. ואהבה מרחיש בסביבתו בכה, היה בוכה, ממלד בפה שלו ובוכה. חזר לאחורי רבי זרע, ראה אותו בוכה, אי אפשר לדבר איתו, חזר אחורה. אמר לי שם השם, היידי התימור בכה, מה קרה? למה הרב כל כך בוכה? אמר תרזים נעינה לקרבה גבוי ולא יכינה, כבר פעמיים אני רוצה להתקרב אליו, לא יכול להגיש את אליו. עד אבו יד וחמון לדעה לידרה. ראו אותו, עכשיו בדיוק נכנס לחדר שלו. עד אין אחת לחדר, אבל כאלה יזי בביתה ובכה. שמע עד אבא, אמר רבי זרע, שומע מה אומר הרב. אבנה, אבנה, אבנה קדישה עילה על כל עלמה. את אבן הקדושה העליונה על כל העולם, בעליונים ובתחתונים.
בקדושת האדם ערך. את התקדשת בקדושת אדונך, הוא זכך אותך, שם אותך פה. קדוש ברוך הוא. ממך הושתת העולם, זה אבן השתייה. מה הוא אומר? למה הוא בוכה? זה מיני בנעמם היה להזדזל אבך. ולא תבא גולמי מסעבין עלך, לסעבא אתרך קדישה, חום מסעבין יקרבון בך, ביי, לעלמה, בהאון זמנה. אומר שם יבנו, סטרה אחרה, וכל המתים של הגויים, הם חושבים, ששם, כך כותב מהר"ם חגיז, אומר ששם הם חושבים, מי שמביא שם את המת שלו, משם הולך לגן עדן. יש להם כזה בשכל שלהם. כל המתים שלהם באותו זמן היו מעבירים אותם על אבן השתייה. שמים אותו שם, אומר מי פה? אין לו בעיה. כל מה שהוא רוצה לעשות כל החיים שלו יעשה. אם שמו אותו פה, ישר הולך לגהיני גהינם משם. אז אומר ואי לעלמה, איזה, איך כל המסעבים שמים בך? ככה מזלזלים? נחת ואתי בסלסולנה. אמר בזרע לשמשה, זילים אלה למור, יעול כמה. איך אמר לשמה שתכנס, אפשר להיכנס? אמר, על שמה שאמר הרבי, זה רעך, להשגח בעין הזקיף עינו. אומר לו, רבי זרע כאן, כבוד הרב. היה בוכה. לבטר אמר, רבי זרע לעול, ואת טיב לבר. אמר לו, רבי זרע ייכנס, אתה תמתין. על רבי זרע והרקים ברכוי ויתיב כמח, אמר רבי אלעזר בטש ברגלי. אמר, קומי אתם, טיב כרוכך. קווי הטיב כרוכך, תשב יפה. ישב. אמר רבי זרע, דמור רב הבכה, מה יחזה? מה כבודו ראה? ככה בכי, בוכה, בוכה כבודו. אמר הרכבת הטיב, אירע סגיעה, דכון על מחזינה. מרכבה שבורה גדולה. מרכבה שכל העולם רוכב עליה, ראיתי אותה שבורה. אבן השתייה. זה מרכבה של כל העולם, איך מטמאים אותה הגויים. ההוא אבנאי הקירה קדישה דמיני השתיל, על מה? אותו אבן השתייה ממנה הושתת העולם, והוא אבנאי הבא, נשווה יעקב ראשי עלה, זה אותו אבן שיעקב אבינו הניח ראשו עליה. כתוב בעיקר, מאבני המקום, ויעשה מרעש אותם. אני שואל, וכי אבנה דמיני השתיל, הכל על מה? ועבר ישם משקעה בתאומה רבה, איך יכול יעקב לנענעלה? כתוב שיעקב לקח אותה. איך? זה שקוע בתאום, ממנה הושתת העולם. אלא הוא אבנה, זה ביתה משקעה בתאומה רבה, וראשי דמוגז במקדשה נדלה למעלה. ועלה קודש קודשין, שחיתה יקרה אלה עלה, אדם נכתים, שם רועי בן ישראל, שמע קדישה דמלכה אלה, בגליף עלה חקוק עליה. אתם יודעים, אפשר לגוע באבן הזאת. כולנו נכנסים למנהרות הכותל. אבני הכותל, בתוך המנהרות, יש אבן אחת שהיא חצובה, איזה הר. זה ההר הזה. למטה זה שוקוע בתהום, וזה עולה למעלה. חוד ההר הוא למעלה, זה אבן השתייה. למטה, הם סיטטו את האבן כמו צורת אבני הכותל. אז כשאני עובר שם, אני מביא עבר. זה אבן שממנה הושתת העולם. צריך לנשק חזק, לבקש רחמים. אז הוא שואל, כד אתה יעקב, קראו שמה קדישה, קרא שם הקודש, שם הוויה, נסבע מכאן, ושביה באו אתה דחודש קודשי נבט הבן. הוא, בשביל שזכרה השם יעקב, הרים אותה על ידי שם הקודש, שם אותה איפה הוא רוצה. אמר בזרה נשמענה בשם רביבו, דאמר רזדי מיליים, ולעד קרנה. אמר, אני שמעתי על זה איזה סוד, אבל לא זוכר. אמר רבי אלעזר, עיר ביזרה, דעתי אחיס עלך. אולי שמעת, ודירמה, האם מילה שמעת? וכך הוא, ברירה דמילתה. נכתיב, וכך מאבני המקום, אבן אחת מאבני המקום. איזה מקום? ממקום ידוע, מקום התהום, שם אבנים שוחקות מים. והאבן הזאת הייתה עיקר לכולם, הייתה עולה עד מקום למעלה. יעקב, לא הייתה כוונתו על שום אבן. אלא עליה. משום דרימיזה לרימיזה, האבן הזאת רמזה לו ליעקב. מה היא? הכל אשתיל מינה, כי יעקב כל עלמה אשתיל מיני. באותה שעה, שהוא שמע את הדברים שלה, שאומרת ממנו הושתת העולם, אתה כל העולם הושתת ממך, הלא איך העולם עומד?
רק עם ישראל, אתה תביא יב שבטים. הם מעמידים את כל העולם. בידי שעם ישראל עוסק בתורה, אין עולם. הנשמה של העולם זה התורה שעם ישראל לומדים. זה עם ישראל, בידי זה אין עולם. אז הוא אומר, באותה שעה, בעיקר מאבני המקום, שעיקר כל העולם, ויעשה מרעשותיו. מה פירוש? שם בליבו שהיא מרעשותיו דוגמה זו כזו. מה היווה ישכב? נשישבה דעתו. עכשיו הוא הבין מה העבודה שלו. פלא פלאות. הבין יעקב אבינו. זה העיקר, זה הסוד הגדול. שיעקב אבינו מבין שמהאבן הזאת הושתת העולם, ועכשיו הוא צריך בעצמו איזה דבר זה להביא את העולם. עכשיו, זה העניין. לכן לא סתם, דוד המלך הבין את העניין. הלך עם שמואל הנביא, ודוד המלך אסף כסף מכל עם ישראל, שלא יהיה שלו לבד. רוצה לזכות כל עם ישראל, קנה את המקום הזה מגורן ארוונה. קנה ממנו את המקום, קידש אותו עם שמואל, אמרו, זה המקום שאמר הקדוש ברוך הוא, פה היה אברהם אבינו, פה היה יצחק אבינו, פה היה אדם הראשון, פה היה קין ואבן, פה הכל פה. עד ההון מקום, זה המקום. איזה זכות יש לנו? להתקרב למקום הזה, אין לנו זכות בפנים עדיין. עוד מעט, אבל צריכים לדפוק. שערי שמיים, השכינה מייללת, זועקת, גרשו אותם מנחלת השם, נסתפח בנחלת השם. זה צריך חזק. עכשיו, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את הכל, בעזרת השם. רבי משה חגיד, יש לו ספר, אלה מסעי. הוא אומר, היה מעשה ממקדם עם מלך מצרים. אומר, תראו, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. היה אותו זמן, כשהעם ישראל התגרש מירושלים, היה איזה מלך ישמעאלי אחד, רצה להשכיח את המקום הקדוש הזה מעם ישראל. מה עשה כל כותל המערבי איפשהו? היה מצווה, כיוון שזה מקום המקדש, חייבים פעם בשנה כולם להביא המזבלה שלהם לסבול, לשפוך שם. היה שם אשפה גדולה. יש להם מנהג, פעם בשנה כל אחד מביא כל הזבל שיש לו, שופך שם. נהיה שם אשפותות גדולות. מלך מצרים חקר על זה. מה זה כל השבל הזה במקום? הסבירו לו, זה מקום המקדש. אין בזה שום דבר, מלך מצרים בו. והמלך שם אמר לי, לא רוצה שעם ישראל ידע על בית המקדש. קיבל כוח. הלך, היה אז הרמב״ם איתו, אמר, תהייץ עם הרמב״ם, מה נעשה? מה אתה מציע? אני רוצה לפנות את זה, אבל מי הסכים לי לפנות? זה כאילו, זה עבודה זרה שלהם. חייבים לשפור שם את הזבל פעם בשנה. אומר, אני אגיד לך מה? אתה תגיד להם ששם שמים זבל כי האוצרות של המלך נמצאים מתחת למזבלות האלה. אז לכן הוא אומר לשפוך שם זבל, שפחד שיגלו, ואתה, מה אתה עושה? תיקח אוצרות, תיקח מטבעות זהב, תשפוך. כל פעם תשלח מרגלים, שפכו בפנים זהב. אל תפחד, אתה לא תפסיד את זה. כל מי שימצא, תעמוד עליהם שם, חייבים להביא את זה לבית המלוכה. וכך היה. שמע על העצה של הרמב״ם, והיה שופך, אומר להם, זה העניין, ואני מצווה עליכם, אני מושל. עכשיו אני פה מושל בירושלים, לפנות את זה. יש פה, בואו נמצא את האוצרות. היו מפנים, מפנים, עובדים יומם ולילה. וואו, בואו הם מוצאים יום הראשון, כמה פחי מרגליות זהב, כמה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. וככה שם להם, והם מוצאים ומפנים, מפנים, מפנים, עד שפינו את הכל. ראו כך מן השמיים, אמרו, הם יטיבו עם המלך מצרים, שעשה את הדבר הזה, ויבוא, יזכה, שיבוא אצלו אליהו הנביא לבקר אצלו. ויתן לו ברכה. וככה עכשיו, אם יבוא אליהו הנביא, ייכנס מהדלת, לא יאמין שזה אליהו הנביא. יום אחד הוא יושב בארמון שלו, פתאום יפתח הקיר. נכנס אליהו הנביא והוא מרגיש, מברך אותו. הרמב״ם היה יושב באחד החדרים, עד שהוא רץ להרמב״ם, להגיד לו, כבר יצא.
והוא ראה רק את החורה, והרמב״ם כותב, אני ראיתי אצל מלך מצרים את אליהו הנביא מאחוריו. למה? על זה שהוא נקרא כל הכותל המערבי. השכינה, הקדושה שלה, חזקה מאוד, נמצאת שם במקום הזה. אנחנו צריכים להשתדל, להשתדל חזק. איך לא חרם ככה יהיה בית המקדש? צריך להשתדל בכל כוחנו איך להקים שכינתה מאפרה. אגיד לכם עוד איזה משהו ונלך למורנו ורבנו רב הארי. מה כותב רבי מנחם עזריה מפנו? גם הוא פטירתו בחודש אב. הוא אומר, כתוב בגמרא, במסכת בבא קמא, ארבעה אבות נזיקין, השור והבור, המבעה והאבער. שור, פשט, שור, זה שור שהולכת ומזיקה, אם ברגליה, אם בקרניה. זה שור. הבור, אדם חפר בו, או היה בור מכוסה, גילה אותו. ונאף על שם השור חמור. צריך לשלם. בור. השור והבור, המבעה, זה מחלוקת בגמרא. יש מי שאומר, זה שן שהולכת ואוכלת. יש מי שאומר, זה אדם. שמזיק. העבער, זה אש. שאדם הדליק בשדה שלו והלכה והזיקה. זה נקרא ארבע אבות נזכים. אומר ארבע, מפן אני אגיד לכם. השור והבור והמבעי. זה השלושה שהם גרמו לשריפה הגדולה של חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. אומר שימו לב, אני אגיד לכם. אומר רבי מנחם עזריה מפנו, השור זה העגל הזהב. כשעם ישראל עשו את העגל הזהב, אז התגלה יגמידות של רחמים, שאז אמר אותה משה רבנו, ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחל על עגל, זה 13 ימים, שיש מ-17 בתמוז, עד ראש חודש אב. זה השור. זה נחרב בית המקדש הראשון, בגלל עוון העגל. כתוב בגמרא, בית המקדש הראשון נחרב, שלוש עבירות חמורות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עבודה זרה זה העגל, אלוהי זהב. גילוי עריות, רש"י אומר, ויקומו לצחק שעשו את העגל, רש"י כותב שתי עבירות עשו. גילוי עריות ושפיכות דמים. אז הנה, שלוש אלה החמורות היו על העגל, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ככה רש"י כותב שניים. עם העבודה זרה הזאת של העגל, היה גם קומו לצחק, היה גם כן, השם הצילנו, גילוי עריות, איך כתוב לצחק בי, בשפיכות הדמים, כמו שאמר שמואל, יקומו הנערים וישחקו לפנינו. גם כאן נהרג חור, בעוון השור, ביחד עם חטא המרגלים, שריגלו על הארץ, נחרב בית המקדש הראשון. בית המקדש השני, זה שאומר, עבודה זרה, בית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? זה הבור. הבור, והשליחו את יוסף לבור. האחים, לקחו את יוסף, הוא זועק! אני אח שלכם! מה עשיתי לכם? והם מתרחקים, מפחדים לשמוע אותו. מה תגידו לאבא? אני דמכם, אני בשרכם, אני אוהב אתכם. למה השלחתם אותי לבור? חטאתי, אני יתום, תרחמו עליי, אין לי אמא.
כתוב, אני רעב. אם רעב שנאך, אכילי לו לחם. אם צמא, אשקהו מים. איך אתם לא מרחמים על אחיכם, ועצמכם ובשרכם? היה זועק. הגיע אחד השמעאלים, העלתה אותו. מכרו אותו לשמעאלים ב-20 כסף. זה בושה גדולה. מה כל אחד קיבל? 20 כסף? צבעי זוז. מה קנו בזה? נעלי. זה שנאת חינם. זה נפגש יוסף עם אחיו בנימין, ויצפול הצווירי אחיו בנימין, ויבק. ובנימין, מה בחרו? על שתי בתי מקדש, שעתידים ליפול בחלקו של בנימין ולהחרב. עוד 1,000 שנה, מה אתה עכשיו בוכה? מה קרה? הם חשבו, יוסף ובנימין, שנגמר שנאת חינם. עכשיו נהיו ידידים, ראו מה זה גורם, יותר אין שנאת חינם. רואים, לא, שנאת חינם נחזרה בית מקדש, ועוד בית מקדש, וממשיך! קודו שלנו נולד בית המקדש, אוי ואבוי, אוי ואבוי. וזה, ושימו לב, אומר הרב, דבר נורא. אומר, עבירות הכי חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, בית מקדש הראשון נחרב, מתי נבנה? אחרי 70 שנה. שפיכות אומר, טוב, 70 שנה יכופר לכם. שנאת חינם עד היום לא גמר. כמעט 2,000 שנה! עוד לא נגמר. איזה... זה לא צחוק. על מה אדם שונא את חברו? צריך אהבה! אדם יישב עם חברו, יותיר את כל הבעיות ואת כל הספקות. נשק אותו, יגידו, אני אוהב אותך. על מה נאבק? הלו, כולנו בבטן אחד היינו. כולנו בבטן השכינה. אמא אחת ילדה 60 ריבו. מי זאת השכינה? כל 60 ריבו נשמות של עם ישראל, בבטן השכינה, לא רק אנחנו תאומים. בטן אחת כולנו. כל נשמות, אתה יודע איזה זכות זה? וכך יהיה, יש מעשה מזעזע. בגמרא בגיטין, הגמרא מספרת דף נ"ח, אמר רבי יהודה אמר רב, ועשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו. אומר מעשה באחד, נתן עיניו באשת רבו. מה זה אשת רבו? לא הרב שלו. זה רבו, לימד אותו נגרות, שהוא ליד הנגרה. לימד אותו מחצוע. אז הביא לו פרנסה טובה, נגר. יודע לעשות דברים יפים. הוא ראה את אשתו, יפה מאוד. מה יעשה? העין שלו הלכה, והיה בעיה. יום אחד היה צריך רבו להלוות כסף. אמר לו, אני יש לי. תשלח את אשתך אליי. יום יומיים שלוש לא בא אשתו. בא אצל התלמיד שלו. אומר, איפה אשתי? אומר, שלחתי אותה. אבל מה שמעתי? הנערים משחקים בה. וואי! מה אני אעשה עכשיו? מה אני אגיד לך? אבל מה? תגיד לי. הוא אומר, לפי דעתי צריך לגרש אותה. הוא אומר, אבל לא יכול, כתובתה מרובה. אומר, אני אלווה לך את הכסף. תשלם לה את הכתובה. ילווה לו את הכסף. גירש אותה. זה הלך נסע אותה. התלמיד. נסע אותה. עכשיו זה צריך לשלם לו את הכסף. אין לו כסף. הביאו אותו להיות מלצר בבית שלו. לעשות פונג'ה, לעשות זה, והוא מעין משמש אותם. הוא ואשתו אוכלים ביחד, אוי ואבוי. והוא מביא להם והדמעות שלו נופלות. זה נחרב את המקדש. ככה הגמרא אומרת. המעשה הזה. מי יכול לראות דבר כזה? למעשה הוא עשה את הכל לפי ההלכה, הוא לא לקח אשת איש. הוא גרם לו שיגרש אותה.
הוא נשא אותה. שנאת חינם. זה הבכי. זה... אי אפשר להבין את הדברים האלה. צריך מאוד מאוד. זה רב הארי, יש עוד הרבה מה לדבר. אבל רב הארי, עדיין זה גם שבת חזון, לא? ידע שור קונהו, חמור אבוס בעליו. עמי לא ידע, ישראל הוא אלבונן. איי, איי, איי. זה לא פשוט. זה קשה. השור והחמור זה הבהמות הכי טיפשות שבעולם. הוא יודע, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. הטיפשים המטופשים האלה. אבל עמי לא ידע! ישראל לא אתבונן! הוא אומר, אני נתתי בטבע שיקיר את בעניו לחמור את האבוס ונתתי להם טבע. עם ישראל יש להם טבע קדוש להכיר את השם יתברך. נטמעים בין כל השטויות והאבלים. הולכים לסינימה, הולכים למקומות, יש להם אייפון, שוכחים הכל. אם מעוררים אותם, יופי. אבל כל כך בתוך טומאה, עד כדי כך אני שומע, יש באיזה מקומות, גננות ערביות, אצל היהודי, יש מורים ערבים, שומו שמיים, איפה הגענו? אומר לו, היא אומרת לילדים, תעשו אבא של שבת. זה דבר זה? איפה שמענו דבר כזה? בושה כזאת גדולה. איזה בושה! איך אדם יכול? לא, אפשר, אפשר, אני לא יכול לשמוע את זה. אני רק שמעתי את זה השבת הזאת. אחי דרש פה. או, שמעתי את זה, אמרתי, מה אתה מדבר שטויות? הוא אומר, כן, מה זה מזמן? יש גננות, אלך, גננות. איזה צרות, אלה. איך? אבל עם ישראל לא ידע, מי לא התבונן? אתם לא רואים? איזה דבר זה? איך אפשר לשבת כך? איך אפשר? בושה וחרפה. היא תלמד אותם. טוב, הם מלמדים אותם. אני היום דיברתי על זה, אני לא שותק. אז אמרו לי, לא, הם רק מלמדים מתמטיקה. אמרתי לו, אבל הגנון מה? בבתי ספר מלמדים רק מתמטיקה. חשבון, זה, גיאוגרפיה. הם לא מלמדים... הם לא מדברים חומש. אוי ואבוי. תראה, מה אנחנו דואגים על עם ישראל? מה יהיה איתם? אוי ואבוי, איזה מצב הגענו? ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, אלה לא יודעים. איך יהיה דבר כזה? איך, איך? קשה מאוד. אנחנו לא יודעים ללכת לקדוש ברוך הוא. מי נותן לנו אוזניים לראות? אבל מה? עם ישראל קדושים. תחשבו. אדם נמצא בצרה הכי גדולה. כל החטאים הכי גדולים. היה קומוניסט אחד. לקחו אותו יום אחד. הוא לקח ברחובה של עיר ספר תורה, הוא קורע אותו. בא איזה אחד, גוי! ראה אותו, רמס אותו. הוא שומע איכשהו תחת הגלגלים, הוא אומר, שמה ישראל! צועק, אתה צועק, אתה קראת ספר תורה. זה ברגע האמת, הנשמה מגלה. אומר, כל הכופרים הכי גדולים, שהשליחו אותם למשרפות בשואה, אין מי שלא צעק שמה ישראל. אין מי שלא בכה ועשה וידוי. אין! אין! כל אחד מתגלה לו רגע האמת האמיתית. זהו, זה צריך. אני לא מבין. יש הרבה, ברוך השם, במגזר החרדי. מלא חרדיות, אין להם עבודה. אין עבודה, גננות. עולם גננת גדול. תקחו אותם, לא, שמעתי. הם לא רוצים, חרדים לא. לא רוצים לגעת. גוי כן! חרדי לא. לא יכול להיות גננת. אוי ואבוי, אוי ואבוי. טוב! אני רוצה קצת להגיד לכם, רב הארי,
הוא מאוד דאג על השנאת חינם. מאוד. משהו, קודם כל רבנו ארי, זה אדם שכל עם ישראל, כתנה ועד גדולה, ידעו, רוח השם דיבר בו. כולם סמכו עליו, מה שהוא אומר זה קדוש. רבנו ארי, כולם הולכים אחריו. הוא אבי אבות המקובלים, כל מה שכתב הרשב"י בזוהר היה הכל סתום וחתום. מהשמיים גילו לו, הוא התעמק הרבה, בכה הרבה, צם הרבה. מהשמיים ראו את העמל שלו והגיעה, והנשמה שלו הקדושה מאוד, וגילה כל מה שאמר רשב"י בזוהר, הביא את זה הלכה למעשה. נתן לתלמידו מהרחו כוח, לקח אותו לבערה של מרים, השקע אותו מבערה של מרים בים כנרת, ומהרחו קיבל מוחין חדשים. גניבה זה שמהרחו הייתה לו נשמה שאין כמותה בעולם, והוא זוכר כל מה שהוא לומד, הוא לא מאבד טיפה. לימד אותו רב הארי, אמר לו, אני אגיד, אתה תכתוב. כתב כל שמונה שערים ועץ החיים. כל מה שאמר לו, כמה זמן לימד אותו רבנו ארי? סך הכל אחר כך נפטר, שנה ושמונה חודשים. גיל 38 נפטר רב הארי. שנה ושמונה חודשים ישב איתו. כל תורת הקבלה למד לו בשנה ושמונה חודשים. דבר אחד, הזהיר. צריך אהבת חברים. אין שנאת חינם. ואם אדם רוצה שכל תתכבד תפילתו, שכל מה שהוא מקובל, מבקש יהיה, מקבל עליו לפני התפילה. הריני, מקבל עליי, כך כתוב בשאר הכוונות. מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. והריני אוהב כל אחד ואחד כנפשי ומאודי. ואז הריני מזמן את הפה שלי להתפלל לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בלי זה, אומר רב הארי, אי אפשר לגשת להתפלל. ועל זה אמר, הרב בעל התניא, אומר, למה רבנו הארי ציווה לקבל עליו? אומר, יש בדרך שאדם מתפלל, התפילה של עונה, יש הרבה מקטרגים, מבלבלים. לא נותנים לתפילה לעלות, הם תופסים אותה, משחקים בה. כשאדם אומר את המילים האלה, הריני מקבל, אפילו שזה לא בתוך תוכו כולו, אבל הוא אומר את זה, בונה כביש עוקף מחבלים, עוקף מקטריגים, בונה כביש מיוחד, עוקף, ואז אף אחד לא יכול לגוע בתפילה שלו. ככה זה הסוד הגדול, שהריני מקבל עליי. ובאמת, גם אדם לפני שהוא יושן אומר, אבל אני אגיד, הריני מוחה וסולח. יכול אחד ואחד שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי. אני זוכר יום אחד בא, מורנו חם בציון, לכיתה, אומר, אני עכשיו מקבל עליי לאהוב כל אחד, אתמול בלילה לא יכולתי להגיד, הרי אני מוכב וצולח. למה אחד עשה לי דבר נורא, אבל צריך לדעת שהכל זה עילת העילות סיבת הסיבות. זה לא הבן אדם עשה לך. אתה חושב הוא עשה לך? זה שליח מהקדוש ברוך הוא. היית אדם. פעמים הכלב מפריע, מה אתה עושה? הוא זורק לו איזה אבן, איזה מקל. הוא הולך, הוא נושך את המקל. מה אתה נושך את המקל? זה לא המקל, זה אדם זרק אותו. אומר, זה הכל יד מכוון מלמעלה, מה אתה אומר לזה? זה הוא עשה. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. כי שמחו ציווה אותו. שמחו אמר לו לעשות. שמחו אמר לו, זה פלא פלאות. שמחו אמר לו. אדם, משהו, רבנו ארי, סלל דרך מיוחדת, שאם אדם רוצה להגיש לפני הקדוש ברוך הוא את המרגלית הכי יפה בעולם, יעשה מה שרב הארי אומר לו. ואז רב הארי אמר להם, נתגלה,
אמר דיבר עם מהרחו על הקבר של שמעיה באבטליון. אמר לו, צריך להתפלל שלא ימות משיח בן יוסף. הוא היה משיח בן יוסף. הוא לא הבין מהרחו מה הוא אומר. ואז אחר כך נפטר לו העני. באלה פלאות היה. כל זה גם כן בגלל מחלוקת. שפרצה בין אנשים של החברים שלמדו אצל רב הארי. היה מאוד מזהיר רב הארי שצריך אהבה, אהבה ואחדות ולב אחד, כאיש אחד. זה הדבר הגדול. מה לא עשה רב הארי בעולם אם אדם יראה את ההנהגות שלו, את הדרכים שלו, את המוסרים, פלא פלאות. שאין כמותם בעולם, גידה סודות שאין אותם, ואחר כך זה עוד לא היה מספיק, בא בגלגול של רב הרשש, ואז רב הרשש הוציא את הכל לאור עוד יותר. הוא עשה את הסידורים, איך האדם מתפלל בהם, וכל עם ישראל מתפלל בסידורים האלה, כל אלה שרוצים ללכת להתפלל בסידורים של הארי, זה המקום, זה הסידור של הרשש. ככה אמר להם הרב הארי, הוא יבוא. גם רבנו הארי בעצמו והתלמידים שלו היה גלגול רשב"י, ניצוץ של רשב"י והחברים שלו, שהיה הולך איתם לאיזה מקומות. למשל, הלך איתם יום אחד, איפה הוא נמצא, שם יש בין צפת לטבריה, יש, כן, פקיעין, זה רבי יוסי דפקיעין. שם קבור. יש שם מסביב, כתב רבנו מאח ושאר הגלגולים. אמר לנו הרב, פה ישב הרשב"י, אני יושב אצלו. פה ישב רבי אלעזר בנו, ישב מארחו. פה, הוא אומר, כל אחד איפה ישב, כל אחד מי כנגד מי. תשבו במקום הזה ונגלה את סודות התורה. אחר כך, אומר רבי שאול, הרשש והתלמידים שלו אותו דבר. אומר להם, מי, כל אחד, מהו? מהו התורת חכם? כל אחד איזה, איך הם תלמידי הארי? הכל זה דברים פלא פלאות. והכל זה העניין הגדול, איך הוא בא הנשמה הזאת לעולם. אבא שלו לא היה לו ילדים. עד שבא ילדים, אמרו לו מן השמיים שידע, יבוא לו בן, צריך להיפטר מן העולם. ואז באמת הוא בא, אליהו הנביא היה סנדק שלו. פלא פלאות, מה שהנשמות הקדושות הללו שלחו לנו אותו מן השמיים בשביל שנדע איך להתנהג, איך ללכת בדרכי השם, איך לעשות רצון אבינו שבשמיים. זה פלא פלאות. אז בעזרת השם, ביום שלישי, זה מחר בלילה הפטירה שלו. גם אותו יום זה פטירת רבי גדליה חיון, היה לפני הרשש ראש ישיבת בית אל. הראשונה, הוא בנה אותה. גם היה מקובל אל הכי שאין כמותו. אז בעזרת השם, יום שלישי, נלך כולנו בעזרת השם, באוטובוסים, נגיע בעזרת השם ב-11, ככה 11 ורבע וחצי, לבית הכנסת אבוהב. שם כל שנה בעזרת השם אנחנו לומדים. אחר כך יגידו לכם איפה אנחנו עושים לימוד, ואחר כך מתפללים למנחה, יורדים לציון, מתפללים ועולים לאיזה אולם שמה בשביל לאכול עם דרשות קצת, ואז נוסעים בחזרה לירושלים. לא מתעכבים הרבה, משתדל לא לעכב, ושתקובל ברצון. בעזרת השם, זכות הארי, וכל אחד ידאג לחזור בתשובה, והחורבן בית מקדשנו תפארתנו, כמו שהיה עושה רב הארי. בעזרת השם, שם יעזרנו הדבר כבוד שמו, יבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו, יהיה ישועה גדולה בכל בית, שמחה, בפרט אלה שמאזינים לנו, לומדים איתנו, אלה שמאזינים דרך הדי מורשת, כל ברמה, דרך הלוויינים, כדען מה יברך אתכון, זכה אתכון, בבריאות ובשמחה, אורך ימים, דשנים, רעננים ושמחים, וכן יהי רצון ונאמר אמן.